כן. מה, לא יכול להניע? לא, יש לך חבר בדניה. זה טיפה רק לקחת אותו. זה לא... עזוב, אלירן. לא מניע? לא, זה לא מניע. אני מעדיף שהגרר יבוא, יסחב אותו. איך קוראים לך? אלירן. אלירן, אין. ישר לך לגרר? כן, הגרר צריך לא בוא. עד 5 שעות הוא אמר. לא. זה הרגע שהזמנתי בתמונה, עד מקסימום 5 שעות. הגרר שלנו 10 דקות ומגיע. לא, באמת. הגרר של הביטוח. של שגריר. גרר כן. שכם מגיע עוד 10 דקות? כן, של זה? של זה? כן, עכשיו מגיע. אולי ידחוף אותו בו, שלא יצחו. אני לא יודע, זהו, זה מה שנבקש ממנו. אולי כן. בסדר, עדיף ככה. אבל סליחה על זה, יענו בינינו, לעתיד. אתה עושה משלוחים כל הזמן בכפרים. בכפרים, גם בכפרים. גם לא צריך למהר. אבל מלמעלה רואים שיש צומת, כאילו, אם זה ביום, וזה היה ביום, נכון? כמובן, לא. לא. לפני פחות משעה. רגע, אני אמרתי לו ביום. הכי חשוב מה? איפה הבריאות. המפתח? זה לא היה ביום. זה היה ביום, הוא אומר. זה לא היה ביום. ולא ראית שהיה צומת? אם הייתי רואה, מה נראה לך? אני נהג, לא אחי, ראה אני... יש צומת. לא ראה שיש צומת, 6 זה קורה שעות לו. אני עובד מ7 בבוקר, אחי, גם זה כבר שעה שאתה כבר... מסכן. אין מה. תאמין לי, זה הדבר האחרון שכל אחד רוצה שיקרה לו. כן, כמובן. הדבר האחרון שכל אחד רוצה. אני אף אחד לא רוצה תאונה. זה בסדר. מה?